אורן חזן, בנו של חבר הכנסת לשעבר יחיאל חזן. חזן הבן כבר התפרסם בזכות קזינו שניהל בבולגריה, ועכשיו רביב דרוקר, אתה מספר לנו סיפור נוסף מעניין על האיש. נכון, אחרי מבצע צוק איתן באחד מבתי החולים, בא חייל שמציג את עצמו כאסף חזן לאנשי שוברים שתיקה ומספר להם סיפורי זוועות על התנהגות צהל. הם מקליטים את זה באודיו, מתוך כוונה לבדוק את זה, ובואו נשמע את אחד מהסיפורים שמספר אותו חייל בשם אסף חזן, שמתברר יותר מאוחר, שהוא אורן אסף חזן. יש לו שם אמצעי, מה הוא מספר לאנשי שוברים שתיקה. מוצאי שבת, אמצע הלילה, אני יושב, מאזין, מסכת שמועות שעוברת, מדברים בקשר על דברים שלא תמיד מדברים, על פצועים ועל תקריות. בחור זקן הולך לכיוון הבית, אני שומע בקשר את המילים האלה, דמות חשודה, חוצה קו בתים, מבקש אישור לירי, לא מספיק לשמוע אפילו חיובי, יש יריה אחרת. בום, תצלף לדעתי. איך לקצין שם, אני רוצה שתסביר לי מה היה הסיפור הזה, מה, איפה הנהלים? אוקיי, בסדר, אני בלחמה. אמרתי לך, לא היה אכפת לי לפרק את הבית. למה? כי דאגתי לעצמי, אני לא משקר. אני פשוט לא משקר. מה זה? לגבי המשקר, נדמה לי שאין מחלוקת בסיפור הזה. שוברים שתיקה, אומרים לנו, בדקנו את התלונה, בזמן אמת, לא כשידענו שאורן חזן הופך להיות חבר כנסת, התברר לנו שהיא נשמעת מופיקטיבית, ופשוט לא פרסמנו אותה בכלל. תפסנו את אורן חזן במסדרונות הכנסת, וניסינו להבין מה זה היה הסיפור הזה. אתה הלכת אחרי צוק איתן לשוברים שתיקה, לספר להם כל מיני דברים? הם באו, לקחו ממני עידוד, בלי זה, ישבתי איתם. אבל הם לא פרסמו אותה בסוף. הם פרסמו אותה. אמרת שאתה אסף חזן. זה השם שלי. השתמשת בסיס השני שלך. אני מעולם לא משקר. אבל סיפרת סתם שטויות. בהקשר של צוק איתן, כן. זה היה כל הרעיון. יש שם הרבה עדויות של פיקציה. לפני 4 חודשים פונה אלינו אדם בשם אסף חזן, ופשוט משקר לנו בפנים במשך שעה. מספר שהוא היה חייל קרבי במבצע האחרון בעזה, מהר מאוד עלינו על השקרים שלו וצנזרנו את העדות. רק נגיד שהמחלוקת היא עדיין, האם הם אי פעם פרסמו את העדות שלו, אומרים שוברים שתיקה, ממש לא. אומר חזן, כן, ביקשנו ממנו בכנסת. הוא ניסה בעצם להטמיע בתוך הפרסומים שלהם עדות שקר. ככה הוא טוען, אפילו אומר שזה היה פרויקט של עוד חבר'ה שניסו לרמות את הארגון כדי להכפיש את שמו, ואמרנו לו, אז תראה לנו שהם באמת פרסמו, כמו שאמרת, הוא הבטיח לספק הוכחות. עד השעה הזאת אנחנו יושבים על הפלאפון, הוא לא העביר לנו הוכחה כזאת. נשמח לפרסם כשיגיע. רביב, תודה.